אנחנו רוצים לעבור עכשיו אלייך, ליטל שמש בתל אביב. ערב טוב, ליטל. ערב טוב, יונתן. תודה רבה לך. אנחנו כאן עם ריקלין, פשוט אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, כאן מכיכר הבימה בתל אביב, ערב טוב, נדב שטראוכלר. ערב טוב, ליטל שמש, מה העניינים? בסדר גמור, אתה הולך ללוות אותי כל המשדר הזה. איזה כיף, זה לעונג לי. יש לנו תוכנית מלאה, בקדושה, בלא מעט אייטמים מעניינים, מנושאים פוליטיים, דרך הסכם השלום שייחתם, בעזרת השם בשבוע הבא, עם ישראל ואיחוד האמירויות בבית הלבן. נדבר כמובן גם על ענייני קורונה, מספרים שחוצים, כמעט מגיעים ל-4,000 נדבקים ביממה. יהיה כאן גם רב חב"ד שידבר קצת על ראש השנה ועל פרשת השבוע. חשוב. ויהיה מעניין, חבר הכנסת יוראי להב מיש עתיד ידבר על המחלוקות ביש עתיד, ואוטוטו נדבר גם על מה קורה עם הסגרים ולאן אנחנו הולכים, אבל אולי לפני זה נדבר קצת על הסערות הפוליטיות כן. של השבוע. כן. סיפור ענק של עמית סגל בחדשות 12, שמביא איתו לא מעט נספחים, כנרת בראשי שמגישה עכשיו קובלנה כדי למנוע ממנדלבליט בעצם להיות מעורב במינויים, חיים לוינסון שכותב בטוויטר שמנדלבליט יכול, רוצה, מעוניין לבקש מראש הממשלה נתניהו ללכת לנבצרות, ואיך אתה מפרש את הדברים? קודם כל, אנחנו תוך כדי אירוע בריאותי ואירוע אזרחי מורכב במיוחד, ותוך כדי אנחנו מקבלים פה אירוע משפטי שמקבל כל הזמן עוד איזשהו שלב למעלה. ואני חושב שבין כל הדברים, החשיפה החשובה של עמית והעתירה של כנרת, של ציפורי לאחר מכן ראיתי שפרסם אותה בהרחבה ואנשים נוספים, הסיפור המשמעותי כרגע זה עניין הנבצרות. אם, ואני אומר אם, מה שלוינסון חשף אתמול בארץ הוא נכון, יש לנו פה חתיכת אירוע דרמטי, משפטי, פוליטי. לפני שלושה שבועות, זה היום שלישי לדעתי, 18 לחודש, מנדלבליט ומקורביו מוציאים שהיינו, אני מכניס אותנו לפריזמה של אותם ימים, אנחנו במצב של כן בחירות, לא בחירות, מתח מאוד משמעותי, ומנדלבליט למעשה ביחד למקורביו ובעצמו, לאחר מכן, בעצם אומר שלא, הוא לא יפעיל את עניין הנבצרות, נתניהו יעמוד למשפט, וכדי גם בין היתר להוריד שנייה את הדבר הזה מסדר היום, על מנת כן. לא ללכת לבחירות. ואתמול הדיווח הזה של, של לוינסון קצת, משנה פה... קצת עורף את הקלפים. משנה פה את התמונה דרמטית. מכיוון שאם אכן מנדלבליט יפעל לנבצרות לנתניהו, לדעתי לנתניהו לא תהיה שום ברירה, אלא לפזר את הכנסת ולכת לבחירות. וצריך להבין, זה אירוע... סופר משמעותי. עכשיו, אני... בעת הזו? בכל מצב, אין דרך אחרת. למעשה, שוב, ואם זה נכון, יש פה יציאה מאוד משמעותית כנגד פעם אחת העניין הדמוקרטי, הבחירה והבחירות כן. שהיו כאן, וגם העניין המשפטי, נתניהו עומד למשפט. אבל זה לא קצת מעמיד אותנו שוב, מחזיר אותנו לאותה נקודה של הולכים לבחירות כי מוגשים תיקים נגד נתניהו, כלומר העם כבר בחר, העם כבר בחר, כבר אמר את דברו. כל הסוגיה המשפטית שהייתה אירוע שולי נישתי עד לפני תקופה מסוימת היא כרגע במרכז הבמה, במרכז השולחן, ואני חושב שאנשים מבינים וגם בצד הימני של המפה מאוד כועסים על העניין הזה, ובהינתן שמנדלבליט יפעיל כאן את העניין הזה ויוציא את נתניהו לנבצרות, למעשה בתפיסה זה נגד החלטת הבוחר פעם אחת, ופעם שנייה נגד המצב הפוליטי הקיים כרגע. טוב, אנחנו ננסה לדבר על כל העניינים האלו עוד בהמשך, אבל כאמור, כותרת היום ממש עכשיו מתכנס קבינט הקורונה לקבל איזשהן החלטות קצת יותר קריטיות לגבי המשך הפעילות, אולי סגר בחגים. אנחנו רואים את המספרים מאמירים, כמעט 4,000 נדבקים ביממה, ומצטרף אלינו עכשיו אלוף משנה, מפקד מחוז דן, אריאל בליץ, שלום. שלום וערב טוב. כן, אז גילוי נאות, אני במילואים בפיקוד העורף, גם אתה במילואים. כולנו כתומים פה. אנחנו כולנו פה, מה שנקרא, בפרויקט כתום בעיניים. נכון, אני נכון. כל יום מגיעה עם המדים, יעידו כל מי שנמצא במערכת עם המדים, מחליפה ובערב... בערוץ 20 יש פקל מדים של ליטל. כן, תמיד תלוי שם בחדר הלבשה ומשם למהדורה, אז זהו. אז כולנו חווים את זה ורואים את זה, אני כבר חודש מגויסת במילואים, אבל מי ש... עובד הרבה הרבה יותר קשה ממני, וישן הרבה פחות. מכולנו. הוא באמת, מכולנו, הוא אלוף משנה אריאל בליץ. אז ספר לנו קצת על מה קורה אצלכם בגזרה. יש לא מעט ערים אדומות, רשויות ערביות, גם טייב, קלנסווה, טירה, בני ברק, המון עבודה. כן, רק בגזרת מחוז דן, וזה באמת אחד רק מחמשת המחוזות של פיקוד העורף,
יש שמונה ערים אדומות, העיר בני ברק, באמת מרכז העשייה שלנו בהקשר הזה, ושבע הרשויות של החברה הערבית במשולש, שבהן, כמו גם בשאר הערים האדומות וגם הכתומות ואחרות, אנחנו מושקעים גם בסדרי כוחות משמעותיים, תומכים את הרשויות המקומיות, ובעצם מקיימים פעילות אקטיבית שהתפקיד שלה זה בעצם, או התכלית שלה, היא בעצם לנסות ולפעול לצמצום התחלואה, ברשויות שבהן התחלואה היא גבוהה מאוד, ולנסות ולפעול לכך שבמקומות שבהן הן עוד לא אדומות, כן. התחלואה לא תעלה למקומות המסוכנים והבעייתיים. כשלתחושתי באמת עכשיו בגל השני הרבה יותר קשה, כי אם בגל הראשון הייתה אישמות להנחיות, סגר, פחד הרבה יותר גדול בקרב האנשים, עכשיו כשכבר הכל פתוח, בתי קפה כאן לידינו, מסעדות, אירועים באופן חלקי, אנשים אולי יש תחושה שכאילו הכל בסדר, אבל מהצד השני, המספרים מאמירים, ראינו כמעט 4,000 נדבקים ביממה, זה לא מספרים שראינו בגל הראשון. אז ראשית, כפי שציינת, לא הכל בסדר. ואנחנו רואים באמת את ההשפעה של המגפה הזו, אנחנו רואים את ההשפעות הכלליות שלהם, אבל בסוף גם את ההשפעה על חיי האדם. והנושא המרכזי, אנחנו נמצאים במערכה מאוד ממושכת. אנחנו כאומה מאוד טובים בהתלכדות, לקראת ובמהלך אירועי חירום, אירועים מלחמתיים ומערכות. השוני הגדול במערכה הזו, וזו מערכה לכל דבר ועניין, שהיא ממושכת מאוד. ונכון, זה מעייף, זה קשה, אבל הקורונה איתנו עוד לעוד תקופה משמעותית מאוד, ובניגוד לתרחישים אחרים שבהם האויב הוא אויב חיצוני, פה באמת אנחנו האויבים של עצמנו. זאת אומרת, אנחנו אלה שמדביקים, אנחנו אלה שנדבקים, כן. ולכן הסוד הגלוי לכל ההתמודדות הזו, זה בעצם שהאזרחים, הציבור, יהיו חלק מהפתרון. אנחנו עוסקים בזה המון בפעילות שלנו עם הרשויות המקומיות, ועושים הכל, באמת, ציינת שלנו יש מעט שעות שינה, כן. אבל אנשי המילואים שלנו, הם עיקר כוחנו, עושים עבודה פשוט יוצאת מגדר הרגיל, לילות כימים, וזאת אולי גם ההזדמנות לומר להם המון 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 לגמרי, תודה לגמרי. למען תושבי ישראל. איך אתה רואה את ה... את ה... קודם כל, כל עם ישראל ראה את הפעילות של פיקוד העורף בבני ברק, ובכלל בערים החרדיות וערים אחרות, ואני חושב שזה היה גם ללכידות, וגם לתפיסה ולקירוב לבבות בין אוכלוסיות שונות, זה היה סופר חשוב. גם במגזר הערבי. גם במגזר הערבי, גם במגזר החרדי בכלל. איך אתה רואה את האתגרים שלכם עכשיו, בבני ברק ובערים הערביות ובערים אחרות, לעומת האתגר, נקרא לזה בסיבוב הראשון, למרות שאתם, כאילו זה אותו סיבוב, אתם רצים על הגל, אבל... לא באמת היו גלים לפיקוד העורף. אבל בתחושה האזרחית, איך אתה רואה את השוני בין מה שעכשיו קורה לבין מה שגם אולי יקרה בקרוב, סגר, לא סגר, לבין הגל הראשון? האם יש הפנמה, האם אתה חושב שהסבב הראשון, במרכאות, הממשק הראשון עם האזרחים, יסייע לכם כרגע בעניין הזה? חשוב לי לומר שהפעילות שלנו, של פיקוד העורף, ברשויות המקומיות, ברחובות, אני מגיע היום מנוכחות פיזית וביקור של הכוחות שלנו ברשויות המגזר, בחברה הערבית, אתמול בבני ברק שעות ארוכות, הפעילות שלנו מתקבלת גם בקרב הציבור החרדי וגם בקרב החברה הערבית בזרועות פתוחות. באמת באמת יש הבנה משותפת, כן. שאנחנו באים לקיים פעילות שהתכלית שלה היא להציל חיי אדם, ולכן אני חייב לומר זאת שאנחנו פשוט זוכים לשיתוף פעולה מצוין, החל מההנהגה המקומית, כן. ועד האחרון האזרחים אתה בשטח. אתה אומר שיתוף פעולה, אבל בכל זאת, בכל יום אנחנו שומעים על עוד חתונות, וכמעט בכל מהדורת חדשות, אייטמים על חתונות, ראש עיריית נצרת שקורא לתושבים שלו, לא להישמע להוראות הסגר, אומר, יש לי פה אחוזי אבטלה גבוהים, אנחנו לא הולכים להכניס את העיר לסגר, ועוד ראשי עיר כמותו, שבעצם למעשה ממש קוראים לתושבים לא לקיים את הוראות הסגר, כלומר יש לא מעט קשיים בעניין הזה. במקומות בהם אני פועל לא נתקלתי בהפרה בוטה ומכוונת של ההנחיות, ואולי זאת גם באמת ההזדמנות ולהשתמש בבמה הזו באמצעותכם, כן. לקרוא לאזרחים ובטח ובטח למנהיגים לפעול על פי ההנחיות, כי זה האויב שלנו. אנחנו צריכים להתלכד, ואנחנו כל כך טובים בלהיות מלוכדים למול איומים שונים, כן. כדי לנצח את המגפה הזו. אתה מרגיש שיש באמת הבנה, יש באמת פחד בקרב הציבור לגודל השעה, לגודל המגפה, לעובדה שאנחנו בראש הטבלה מובילים בעולם במספר הנדבקים? אני חושב שאחד האתגרים הגדולים שאנחנו מתמודדים איתו זה באמת העובדה שמדובר במערכה ממושכת, וקשה להחזיק באותה אינטנסיביות לאורך זמן, אבל אני לא חושב שיש לנו ברירה אחרת. וזה בעצם המסר העיקרי שאני חושב שחשוב מאוד שכולנו נפעל על פי ונקפיד עליו.
כן. לגמרי, אני חושב שזו הזדמנות באמת לציין גם את העבודה הטובה של אנשי פיקוד העורף, נכון? לגמרי. אנחנו באים משם ולכן אנחנו גם מכירים את העבודה אנחנו הזאת. אנחנו לא משוחדים בכלל, בכלל בכלל לא משוחדים בפיקוד העורף. אנחנו מכירים את העבודה הזאת, ותשמע, זה התמדה, זה הסיפור, התמדה ואנשי המילואים שמגיעים. וגם יאמר לזכות פיקוד העורף שהם הלכו על איזושהי מתודיקה אחרת שממש להציף את, נכון. את הערים בחיילים. צובעים בכתום. כן, צובעים בכתום, בכל הערים רואים חיילים בכל פינה, בכל מקום. ואני חושב שזה גם נותן תחושת ביטחון לאנשים, ואני חושב שכשרואים את האנשים של בליץ ואנשים של פיקוד העורף מסתובבים ברחובות, אני חושב שזה נותן תחושת ביטחון. ובסוף... בערים, אגב, שלא טריוויאלי לראות בהם חיילים. לגמרי לא, ובסוף פיקוד העורף הוא חלק מזה, לאזרחים יש מה לעשות, לפוליטיקאים יש מה לעשות, כולם צריכים לשאת פה בנטל הזה במרכאות ולשלב ידיים. אנחנו באמת באים כדי לעזור, כדי לתמוך, כדי לסייע, ועושים את כל מה שאפשר כדי שנתמודד עם האתגר המשמעותי שמונח לפתחנו. כן, אולי לסיום רק אני אשאל אותך אם אתה חושב ששיתוף הפעולה הזה ימשיך גם אחרי הימים של הקורונה, שיתוף הפעולה בין רשויות המגזר הערבי לצה"ל, לחיילי צה"ל, להערכתך? אין לי ספק שעברנו פה כברת דרך משמעותית מאוד. אני באמת עוסק בכאן ובעכשיו. ימים יגידו. אלוף משנה אריאל בליץ, מפקד מחוז דן בפיקוד העורף, תודה רבה לך, ישר כוח על העבודה הכל כך חשובה הזאת, ונקווה שנצא מזה במהרה, תודה. אנחנו חייבים, תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום, ערב טוב. יאיר איתנו? כן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז בשעה זו, כאמור, מתכנס קבינט הקורונה. הודלפו כבר לתקשורת כל מיני הצעות של פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, על מה הוא מתכוון להציע. האם אנחנו נראה את עצמנו בסגר ממש אותו לקראת ראש השנה? אני אשתף אתכם, אנחנו נמצאים בעיצומם של דיונים מאוד מאוד מורכבים, גם מאוד מאוד ישיבת הממשלה הייתה אמורה להתחיל בשעה 5, אנחנו כבר שעתיים ורבע באיחור של ישיבת הממשלה, כאשר לא מצליחים להגיע בקבינט הקורונה לידי החלטות, למרות שנתניהו הפעם הוא מקסים יותר מאשר מערכת הבריאות, והוא קורא לסגר מלא. אנחנו נתקלים, שומעים על דיווחים כך שהאוצר, שר האוצר ישראל כץ, ואנשי האוצר מתנגדים נחרצות לאפשרות של סגר, ונלחמים על כך בכל כוחם, כאשר הם מציעים לבטל את כל המחשבות על הגבלות החמורות שנעשו לאור התחלואה הגבוהה, ופשוט קוראים רק לעשות סגר לילי בשעות הלילה על פני כל המדינה. אין כל בסיס אפידמיולוגי או מחקרי, מדעי, בריאותי למתווה שמשרד האוצר רוצים, אבל דיונים וויכוחים מאוד מאוד נרחבים בנושא הזה ונוקבים. כאשר דיוני ישיבת הממשלה בכלל לא התחילה, אפשר רק להניח שעד שישיבת הממשלה תתחיל, ועד 36 שרים שכל אחד מהם רוצה להכניס את העיזים שלו למתווה, ניתן לעצמי שמחר, אני מאוד מקווה שמחר לא נתעורר, או במהלך הלילה לא נתעורר ולגלות שהממשלה שוב פעם גדלתה אוזלת יד, ולא בעצם הגיעה לידי החלטות שיביאו להפחתת התחלואה. בינתיים, כן. כל הדברים שהממשלה החליטה, המשבר הזה הוא משבר פוליטי, הוא לא משבר רפואי, הלוואי הוא היה מתנהל בצורה רפואית. כן, גם משבר פוליטי וגם יאיר צריך לומר, אנחנו שוברים שיאים מדי יום, כמעט 4,000 נדבקים ביממה, זה מספרים שלא ראינו כאן בשום שלב מתחילת פרוץ המגפה. נכון, לא ראינו מספרים כאלה, יש גם עלייה בתחלואה קשה, רואים, שומעים בעיקר מה שמעיון. את יודעת, יש כל מיני, אתם יודעים, יש את הטענה של כל מיני נתונים, תמיד יש גורמים כאלה שננסים להכחיש ולטעון שיש מניפולציות על הנתונים. בסופו של דבר, המדדים הם האם מערכת הרפואית, מערכת הבריאות בישראל עומדת בתחלואה הקשה, והיא בעצם מרימה היום דגל אדום ואומרת, אנחנו קורסים. אם לא יעשו צעדים משמעותיים ומיידיים להפחתת התחלואה כדי לעצור את זה, בעוד מספר שבועות לא נהיה מסוגלים לתת טיפולים רפואיים גם לאנשים שהם לא חולים בקורונה. זה דבר שמוביל בהכרח לקריסה של מערכת הבריאות. כן, אתה יכול באמת להגיד לנו האם להערכתך אנחנו נמצא את עצמנו בסגר עם ראש השנה שבאה עלינו לטובה ממש בסוף השבוע הבא? כן, זה מה שמדובר. מדובר על סגר שהתחיל ממש בשבוע הבא, בערב ראש השנה, לפחות לשבועיים, בין שבועיים לשלושה, לארבעה, עדיין נדבים על זה, כאשר, כן, סגר כולל, לא ברור עדיין המתווה שלו, אני מתאר לעצמי שעוד ידון בישיבת הממשלה, כל אחד ינסה להיאבק על משהו, שמענו את ליצמן אומר היום, אל תרסו לנו את החגים, פונה לנתניהו בתלונות, כך שזה לא מן הנמנע, זאת אומרת, זה דבר שהוא לא נמנע.
חייבים לעשות סגר כדי להשטיח את העקומה. אם ממשיכים בדרך הזאת של עוד 4,000 חולים חדשים ביום נדבקים בקורונה, המכפלות הן תמותה מאוד מאוד נרחבת כבר בשבועות הקרובים, תחלואה קשה נרחבת, מערכת הבריאות פשוט לא תעמוד בזה. כשאתה גם יאיר מפרסם היום נתונים מעניינים על מספר השוטרים שנדבקו בהפגנות, לא השוטרים אלא אנשים שנדבקו בקורונה בהפגנות, מה שלאורך שבועות ארוכים משרד הבריאות ניסה לשדר כאילו עסקים כרגיל, כאילו לא נדבקים בהפגנות. גם בדיוק הייתה מחלוקת, נכון, האם גם הם כן נדבקים בהפגנות, לא נדבקים. כן, גם יפעת שאשא ביטון אמרה אין נתונים של משרד הבריאות שנדבקים בהפגנות, וגם ואתה היום מפרסם שבעצם יש נדבקים בהפגנות. אז בואו נדעי, קודם כל מדובר בפרסום של כתב כאן הפוליטי, זאב קם. אבל אני מצטער לומר, הדיווח הזה הוא לא, הוא פשוט לא מדויק, הוא פשוט לא נכון. אין עדויות לאנשים שנדבקו בקורונה, בהפגנות בבלפור. בסך הכל, מכל ההפגנות בבלפור ידעו על שני אנשים שהיו חולי קורונה בהפגנות, ולא הדביקו אחרים ככל הנראה. זאת אומרת, זה ספין שנועד, ההפגנות הן פסולות, הן בעייתיות, בגלל שמדובר בהתקהלות המונים, לא משנה הפוזיציה הפוליטית, כשרואים התקהלות של עשרות אלפים בתקופת קורונה, ובמקביל דורשים להתפלל עד 20 אנשים בתפילה, זה ברור, זה יוצר לגיטימציה להפר את הכללים. כן. אבל אין הוכחות. אין ספק, ואנחנו רואים שיש דין אחד דין אחד להפגנות, דין אחד לאומן, דין אחר לפעילות המוניות. אפילו אם המספרים הם לא מדויקים, וכן, או לא נדבקו, או כן נדבקו וכו', אפילו יש פה עניין של הנראות וברגישות פוליטית, אני לא אומר לך להפגין, כי זה חלק מהעניין, אבל צריך לעשות את זה. נכון. הנגיף הוא לא פוליטי, הנגיף לא מבין אם זו התקהלות לצורך תפילה או התקהלות לצורך הפגנה. אנחנו יודעים לומר שההתקהלויות, וגם יושב גם אותו אדם שאמור לתכנן חתונה וביטלו לו, והוא אומר למה הפגנה מותר וחתונה אסור, הוא רוצה לבית כנסת בראש השנה למשל, כל דבר אחר, סליחות. נכון, אנחנו מניחים שהדבר הזה ילווה, יש פה בעיה גדולה של אובדן סולידריות, פשוט אובדן סולידריות. ולצערנו, אם לא יעשו צעדים דרסטיים, אנחנו נמצא את עצמנו בברוך הזה עוד הרבה מאוד זמן. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אנחנו נהיה עם האתר החדש שמנסה לחשוף את פניהם של האנרכיסטים שמטרידים את חיילי צה"ל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ריגלין ושוט, אנחנו חזרנו, אני עדיין כאן עם נדב שראוכלר שמלווה אותי כל המשדר, ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת יוראי להב, יש עתיד, שלום, ערב טוב. ערב טוב. שמע, שבוע סוער אצלכם ביש עתיד, מחלוקות, הרבה יותר ממחלוקות, בעצם שביר. דמוקרטיה תוססת. הדמוקרטיה תוססת, כן. עופר שלח יורה בנגמש והורס חברות של 30 שנה, אפשר לומר? אני חושב שאופר שגה, הוא איש עתיר זכויות, ודאי ביש עתיד ובאופן כללי בציבוריות הישראלית. הוא העלה לשיח נושאים שהם רלוונטיים, אבל הוא התפרץ לדלת פתוחה. אני חושב שהוא שגה בדרך שהוא עשה את זה, כי בית יש עתיד מתקיים כבר מספר חודשים תהליך שעוסק בדיוק בנושאים האלה, על איך משפרים את השיח בתוך המפלגה, איך מחזקים את יכולת תמותת ההשפעה של הפעילים, של ראשי העמתות. ואתה לא בעד פריימריז פתוחים בתוך המפלגה? אני באופן אישי מתנגד לפריימריז. אני חושב שזו שיטה מושחתת ומשחיתה, זו שיטה רעילה. אנחנו לא רוצים לראות מה שקורה במפלגות אחרות, כמו בליכוד ובעבודה, מפקדי ארגזים, סגירת ג'ובים. אבל המצב הנוכחי, אני לא רוצה לייצר תלות לא בריאה בעיניי בין נבחרי הציבור לקבוצות לחץ. אני רוצה לייצג את הציבור הישראלי ולהסתכל רק אליו. רגע, אז זה שיאיר לפיד ממנה את עצמו להיות יושב ראש המפלגה, עשורים קדימה, שנים קדימה, אתה בסדר עם זה? אנחנו, אני חושב שכל המפלגה, באמת מקיר לקיר, עומדים מאחורי יאיר לפיד. הוא המועמד שלנו ראשות הממשלה, הוא המנהיג של יש עתיד, ואנחנו חושבים שצריכים ללכת אחריו במערכה הזאת, כי הוא היחיד שיכול לנצח את נתניהו ולאתגר אותו כאלטרנטיבה ריאלית לראשות ממשלה. כרגע, אז כולנו מאוחדים מאחורי יאיר לפיד. כרגע זה לא נראה ככה, אבל אני שם בצד את ההתכנות הפוליטית. בוא נדבר על המבנה הדמוקרטי, או הלא דמוקרטי, תלוי איך אתה מסתכל על זה של יש עתיד. אני מבין שאתה בטים יאיר, שזה מדהים, אבל אני שואל את עצמי, כאילו, סך הכל עופר שלח בא לפה ואמר, חבר'ה, בוא נפתח את העניין הזה. למה, מי קבע חוץ מזה שיאיר לפיד קבע בעצמו, לכשעצמו, אבל למה שדווקא יאיר לפיד יהיה יור המפלגה, שאולי יהיה גם, אתה יודע, מתמודד, מפלגה שיכולה לרוץ גם עד ראשות הממשלה, לעוד 5, 10, 20 שנה, ולעד אולי. למה לא? אז ראשית כל אמרתי לך, כרגע
ובאופן כללי אנחנו מאוחדים מאחורי יאיר לפיד, הוא המועמד שלנו לראשות הממשלה, וכולנו, כל סיעת יש עתיד וכל הפעילי השטח, ראשי המתות, מאוחדים מאחורי יאיר לפיד, כי הוא האלטרנטיבה שלנו. Mm-hmm. לגבי השאלה שלך של איך עושים את זה בהמשך אחרי שיאיר לפיד יבחר לראשות הממשלה, אני חושב שאופר שלך שגה בדרך, כי השיח הזה מתנהל בעיצומו. אבל לא קרה שום דבר מבחינת... עכשיו זה מתנהל, ועם כל הכבוד לסיעה שמורכבת מ-14 חברים, יש עתיד מורכבת מאלפי פעילי שטח, נכון. אז מאות ראשי אגב, מתות. אגב, עבודת שטח, ש... עבודת שטח כן. שיש עתיד עשו, שיחליט... זה פנטזיה. אגב, זה... אגב, נדב, אתה אומר לא קרה שום דבר, אבל כבר התחילו לצאת היום כותרות מהרעיון של אופר שלח מחר לידיעות נכון. אחרונות, וכנראה ו... שלי... שכן קרה שם. אני אומר לא קרה שום דבר בהיבט הזה של פתיחת המפלגה. כמה שנים יש עתיד קיימת? 8 שנים. 8 שנים, ויאיר לפיד עכשיו העריך את ה... עכשיו אנחנו מנהלים שיח על זה, מי שיקבל, הם לא חברי עשייה, הם אלפי הפעילים שמרכיבים את יש עתיד, ראשי המתות, הם אלו שמובילים את התהליך הזה, שהוא תהליך חשוב, בריא, שיצמיח את המפלגה, ובאמת יוכל לאפשר לנו להתנהל ולכבוש את השלטון, כשיאיר לפיד עומד בראשנו. תגיד, איך אתה רואה את הסיפור, נצא שנייה אחת מיש עתיד ברשותך, איך אתה רואה את הסיפור עכשיו של מנדלבליט, הנבצרות, החשיפה של עמית סגל, זה מפריע לך, זה נראה לך, או שכאילו זה מה שאני מזכיר למי שלא זה, שי ניצן עם המייל, הטיוחים, אולי שקרים. האם אתה מרגיש כמונו, כמוני בכל מקרה, שבוצע כאן איזשהו זיהום של החקירה, שהיה כאן ניגוד עניינים משווע? ענייניו הפלילים של ראש הממשלה נתניהו יידונו בבית המשפט, ושם יוכרע העניין הזה. אני חושב ש... אבל לא מפריע לך רגע... כשאתה רואה שהיה אז, כזה אז ניגוד אני... עניינים בין חוקר בתיק 2000? שאלתי כאן, אני אסביר. אני חושב שהעיסוק האובססיבי של ראש הממשלה נתניהו בימים האחרונים, אך ורק בענייניו הפלילים, מוכיח למה לא יכול להיות ראש ממשלה בישראל שהוא תחת 3 כתבי אישום פליליים. העניינים האובססיביים, אבל זה סיפור ענק. הוא עוסק, הוא מצייץ. הסיפור הענק היום הוא שיש 4,000 נדבקים בקורונה, שבתי החולים שלנו עומדים על סף קריסה. אתה צודק, זה הדבר הכי חשוב. זה כן סותר. אתה צודק, זה הדבר הכי חשוב. זה כן סותר, נדב, כי כשראש הממשלה מתעסק בענייניו הפליליים, אבל המצגר חשף את זה, לא נתניהו ישב במהדורה שלו. נכון, אבל נתניהו, תסתכלו, תפתחו את ערוצי המדיה של ראש הממשלה, רק בזה הוא עוסק, וכשראש הממשלה שלנו עוסק רק בענייניו הפליליים, הוא לא עוסק בעובדה שישראל היא מדינה אדומה. אני אתמול ראיינתי במהדורה את דודו של יעקוב אבולקיאן, משפחת אבולקיאן, שאומרת, הדבר הזה צריך להטריד לא רק את ראש הממשלה, צריך להטריד את כולנו, הדרך שבה מערכת החוק ומערכת המשפט עובדת, כל אחד ואחד מאיתנו, זה צריך להטריד, ויש לזה השלכות ישירות על חיי היומיום של כולנו. נכון. יש לי אמון גדול בשומרי הסף של מדינת ישראל, ברשויות אכיפת החוק, ואני משוכנע שבמידה ויהיו קלקולים, יהיה את הזמן לתקן, לחפש ולתקן את אותם קלקולים. יחד עם זאת, זו לא העת. ישראל מדינה אדומה, אנחנו ברמת התחלואה הכי גבוהה בעולם, והממשלה הזאת פשוט נכשלת בטיפול בקורונה. ואם אנחנו צריכים עוד סיבות, למה לא יכול להיות כאן ראש ממשלה שמתנהל תחת כתב ושלושה כתבי אישום? אמרת, אז אני רוצה... זאת הסיבה, אגב, שהוא לא יכול להיות ראש הממשלה, שצריך להוציא אותו לנבצרות מהותית. אז אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת, שאתה מדבר על כישלון בניהול הקורונה, היה זה יושב ראש המפלגה שלך, יאיר לפיד, שממש במהלך הגל הראשון של הקורונה, קרא לאנשים לא להישמע להוראות הממשלה. כמו של ליברמן. כמו של ליברמן עכשיו אומר, אל תשמעו להוראות הממשלה, מדובר בפקודה בלתי חוקית בעליל. יאיר לפיד אמר, אל תשמעו להוראות הסגר. אז איך אנשים, הציבור, האזרחים, אמור לפתח אמון במערכת? אז אני רק אתקן אותך, ליטל, זה לא מה שהוא אמר. הוא אמר שהממשלה מקבלת החלטות על בסיס פוליטי. זה גם מה שאמר הבוקר מנכ"ל משרד הבריאות, שההחלטות בעניין הקורונה מבוססות פוליטיקה ולא מקצועיות. הוא אמר שאין סמכות למדינה, בממשלה שכזאת. למען הסר ספק, יאיר לפיד וכל חברי הכנסת של יש עתיד קוראים לציבור להישמע להוראות הממשלה. לצערי הרב, הנחיות הממשלה, ואנחנו רואים את זה, הן מבוססות על שיקולים פוליטיים לא עניינים, ולכן אנחנו רואים את המצב הרע שישראל נמצאת בו היום. אז אנחנו נמצאים חברים במצב קטסטרופלי. לגבי מה שליברמן אמר היום. אני חושב שליברמן שגה. אוקיי. צריך לקרוא לציבור להישמע להנחיות הממשלה. אני קורא לממשלה להתעסק בעיקר בקורונה ולא בענייניו המשפטיים של ראש הממשלה. הכינוס אתמול של סיעת הליכוד, של מפלגת השלטון, לעיסוק בענייניו המשפטיים של ראש הממשלה ולא בקורונה, ובאיך מונעים את ההידרדרות שלנו ובעצם זה פשוט נוראי מה שקורה כאן. ואנחנו צריכים ממשלה שעובדת בנושא הזה. לסיום, אז מבחינתך, נחה דעתך לגבי התחקיר של עמית סגל והדברים שיצאו שם, זה מבחינתך בסדר? זה עובר סבבה? אני מצפה מממשלת ישראל עכשיו לא לעסוק בענייניו הפלילים של ראש הממשלה. לא, אבל זה... אנחנו לא נוציא ממנו הודעה שזה... בסדר. אנחנו בקיסה ועוסקים במשפטו של ראש הממשלה. יש עוד דברים שקורים.
אין עוד דברים. יש, ישראל צריכה להתעסק אך ורק בקורונה. זה נכון, אבל אי אפשר להתעלם מכל מה שקורה. אוקיי. חבר הכנסת יוראי להב, יש עתיד, תודה רבה לך שהגעת אליי. לשחרר אותך חזרה למזגן, תודה. כן, אני מזיע קשה כאן. תודה. אוקיי, אנחנו ממשיכים לעניינים הבאים. יש מיזם חדש של... אנחנו נעסוק בזה, נגיע לזה אחרי הברייק. מצוין, מעולה. תכף נגיע למיזם החדש, לאתר החדש, שבעצם חושף אנרכיסטים שמטרידים את חיילי צה"ל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, ועכשיו, נדב, אנחנו רוצים לברר מי מטריד את חיילי צה"ל בגבולות, בגדרות, בפעולות שלהם בשטחים ומחוץ על השטחים. זה אירוע שכאילו בעבר היה עליו המון תקשורת, הקטע עם המצלמות ובצלם. וזה גם הולך ומשתפר ומשתכלל משנה לשנה. מצד אחד משתכלל, ומצד שני זה כאילו פחות בסנטרום של העניינים. נכון, קוראים עוד דברים, חשובים לא פחות, אבל זה נושא שחשוב לברר אותו, ואני שמח שאנחנו מדברים עליו פה היום. חשוב מאוד לדבר על זה, ומצטרף אלינו עכשיו אודי טנר, ראש אגף הדוברות של אם תרצו. שלום, ערב טוב. ערב מצוין. אם תרצו למעשה החליטו להקים אתר יהודי ולחשוף את פרצופם של כל אותם אנרכיסטים שמטרידים את חיילי צה"ל. תסביר לנו מה עומד מאחורי הזמן. נכון, בדיוק. אז ליטל, בדיוק כמו שאמרת, המטרה של האתר הזה היא שהוא נקרא עקרת האוחר, כפשוטו. למה? אותם אנרכיסטים, מה שהם עושים, אנחנו מכירים ויודעים כמעט כל מי ששירת באזור ההתיישבות, מהצפון ועד הדרום, בדרך כמובן יהודה ושומרון, יודע בצורה מאוד מאוד ברורה שיש אנשים שמתפרנסים מהסכסוך, והם עושים את זה דרך הצקה לחיילי צה"ל. מה הם עושים? הם באים, לוקחים את הדבר הזה, כל אחד מהפלאפון שלו, מצלמים את החיילים, מטרידים אותם. אז חשוב להגיד, כי כשאתה אומר מתפרנסים מהסכסוך, הרבה אנשים לא יודעים שכל אותן עמותות שמאל מקבלות מיליונים מהאיחוד האירופי. בדיוק, בדיוק. המטרה של האתר הזה היא פשוט לחשוף, היא לקחת את הנתונים שיודעים, זאת אומרת, על ארגונים מסוימים, על אנשים מסוימים, שלא נזכיר את שמה, אבל את הארגונים כמובן אפשר להזכיר, בצלם, שוברים שתיקה, כל שאר אותם ארגונים שמקבלים מיליונים מממשלות זרות וישויות זרות ומכל מיני מקומות שפשוט אפשר להשתגע, ולוקחים את הכסף הזה ופועלים נגד חיילי צה"ל. את היית לוחמת בצה"ל, את יודעת את זה. נדב, גם הייתי אתה... הייתי לוחם בעולם התקשורת. עדיין לוחם בעולם עדיין התקשורת. לוחמים. עדיין לוחמים, והסיטואציה היא הזויה. ואני חייבת להגיד גם ממקור ראשון, בתור מי שהייתה לוחמת ושירתה בשטחים, שהרבה פעמים מגיעים אליך אנשים, לא, אגב, לא רק פעילי שמאל, גם כל מיני פלסטינים שלפני שנייה קיבלו איזה שטר מאיזה פעיל NGO, לך תציק לו, אנחנו שנייה מצלמים, אנחנו יודעים אנחנו יודעים שהגענו לסיטואציה שזה תעשייה. זה תעשייה שלמה שמתפרנסים ממנה ועל חשבונם של חיילי צה"ל ומציקים להם. הסיטואציה הזאת חייבת פשוט להיפסק. אבל למי באמת אתם רוצים להגיע עם האתר? עוד פעם, האתר הזה, המטרה שלו הוא לחשוף, להגיד לאותם אנרכיסטים קיצוניים, שאגב, שחלקם בצורה מדהימה, אותם אנרכיסטים שלכאורה תמימים פועלים רק נגד חיילי צה"ל, חלקם הגדול נמצא בהפגנות בכיכר פריז מול בית ראש הממשלה. תגיד, אבל מה, אני סקרן, מי ששירת לפני 10, 15 ו-20 שנה בשטחים, מכיר את זה מכל מיני כיוונים. נכון. מה השתנה? מה השתנה מאז בטכניקות של ההצקות האלה? מה קורה היום? א', הכמות. אוקיי. זאת אומרת, כמות ההצקות שהיא מטורפת. אוקיי. זה דבר ראשון. דבר שני, כמויות כספים שמגיעות לאותם ארגונים, יש אנשים שמרוויחים משכורות של 5 ספרות לחודש, ופשוט מתפרנסים ממה, מלקום בבוקר, לשתות את האספרסו שלהם בביקת הירדן, ללכת משם, לצלם את חיילי צה"ל ביישוב תומר או במקום כזה, להציק להם, ואחר כך מה? להעלות את זה לרשתות החברתיות. כשראינו באמת, אהודי, את חבר הכנסת אופיר סופר מגיש איזושהי שאילתה ושואל כמה כתבי אישום הוגשו נגד אותם אנרכיסטים, נגד אותם... ומה השר ביטון אמר לו אתמול במליאת הכנסת? כל פעם, הוא בעצמו לא יודע, ומשרד הביטחון בעצמם לא יודעים, ומה הוא אמר? זה לא אני, זה המשטרה. ואני אומר, אתה שר במשרד הביטחון, כבוד השר ביטון, עם כל הכבוד, איש באמת יקר. אני אומר, אתה לא יודע את הנתונים, מי אמור לשמור על חיילי צה"ל? איך מוצאים, מי שרוצה לחפש, איך מוצאים? כותב עקרת האוחר, ובוחר לו את אחד מעשרות אותם אנרכיסטים שנמצאים שם. זה קריאייטיב. קריאייטיב, כן. ראית את הקריאייטיב? חשוב מאוד. אודי טנא, אם תרצו, תודה רבה. תודה רבה מאוד. חשוב מאוד.
נדב, בוא נדבר קצת על דברים יותר משמחים שקרו השבוע. הנשיא דונלד טראמפ ניצח למעשה על הסכם הנורמליזציה בין סרביה לקוסובו. למעשה הכריז על הסכם נורמליזציה בין שתי המדינות הללו שהיו ביחסי עוינות במשך תקופה ארוכה. ננסה אולי בינתיים שיהיה פה חילוף כדי שנוכל לראיין את המרואיין הבא. קורה פה מבחינת דונלד טראמפ. ולמה זה מעניין? ולמה זה מעניין? כי דונלד טראמפ בעצם עוזר לישראל עם ההסכם נורמליזציה הזה. הוא אומר, אתם תחתמו על הסכם נורמליזציה, דוחף להם כל מיני סעיפים כאלה. כמעט מתנה את זה. האמת שרצה את זה וידאו מדהים. סרביה תעביר את השגרירות לירושלים, וקוסובו גם תפתח נציגות בירושלים, וכל הדבר הזה שראינו את הסרטון שרואים את ראש ממשלת סרביה ככה מופתע, כאילו הפתיע אותו באיזשהו סעיף. זה ענק. אני רוצה להגיד לך שאם אני עושה זה ווייד סקופ על הדבר הזה, אם אנחנו שנייה מרחיבים את התמונה, תראו מה, מה, מה דונלד טראמפ עושה. אנחנו מסתכלים על מה, על מה אובמה קיבל את פרס נובל לשלום, ותראו מה האיש הזה עושה עם סרביה וקוסובו, עם ישראל ומדינות ערב. מדהים, האיש מדהים. הזה פועל באופן מדהים. הוא חייב מדהים. לקבל את פרס נובל לשלום. אני איפה מצביעים? בניגוד לנשיא אובמה שלא עשה שום דבר וקיבל את הפרס, הוא פשוט, פשוט חייב, האיש הזה... חד משמעית. אגב, גם החיסול של סולימני, שגם, גם החיסול היה בינואר, ממש השנה, גם זה מביא את השלום, באמת. בלתי רגיל. מדהים, מדהים. ומצטרף לנו עכשיו אלכסנדר ניקוליץ', קונסול כבוד של סרביה בישראל. שלום, ערב טוב. ערב טוב, זדרבה, זדרבה. איך אתה מרגיש עם הבשורות המשמחות הללו? ללא ספק מאוד משמח להתבשר בשגרירויות בבירתנו, ירושלים. ומצד שני, המצב כמובן לאין שיעור מורכב יותר. אנחנו מדברים על בעצם שני הסכמים בילטרליים ולא הסכם טרילטרלי שנחתמו בבית הלבן. כן. מאחד סרבו-אמריקאים, מהצד השני בין ארצות הברית לבין פרישטינה. להסכמים פרישטינה, היבטים... פרישטינה הבירה של קוסובו, נגיד, למי שלא יודע. בהחלט. כלומר, חבל ארץ הדרומי של הרפובליקה של סרביה. כן. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי במשך תקופה ארוכה ישראל לא הכירה, קוסובו מאוד מאוד רצתה שישראל תכיר בה כמדינה, וישראל לא עשתה את זה בגלל היחסים המאוד מאוד חזקים וטובים שיש לה עם סרביה, היא גם לא רצתה שיהיה איזשהו... ערוץ של גזענים! אוקיי. אנחנו נתעלם מהרעשים. רק נסביר שעומד פה בחור שבא להפגין לכאורה. איזשהו כל הזמן מטרילים אותנו כאן. כן, זה קורה הרבה יותר. יפה. נבקש אולי מישראל שינסה להשתיק את האנשים שמנסים להפריע לנו בשידור. ערוץ של גזענים! ערוץ 20! ערוץ של גזענים! ערוץ 20! רק נאמר בעניין הזה... כן. רק בעניין בנומר הזה שאנחנו פלורליזם אנחנו כאן בעד בהבימה, פלורליזם, כן, אבל פלורליזם כאן בהבימה, כמו שאנחנו אפשר לכבד מכירים. גם את העניין הזה. מי שלא חושב כמו... חבל, חבל מאוד, חבל מאוד. המפגינים כנראה שאין לו זכות קיום, אבל בסדר, אנחנו נתעלם מהדברים האלה. תחזור לעניינים החשובים באמת. למעשה, ישראל לא רצה לפגום ביחסים עם סרביה, וגם לא רצה שיהיה איזשהו תקדים להכרה במדינה פלסטינית, ולכן היא לא הכירה בקוסובו כמדינה, מדינה מוסלמית, אלבנית, ועכשיו בעצם בקוסובו פתחו שמפניות, ממש כך. הייתי אומר שהיו שני טעמים לעמדה ישראלית ב-12.5 שנים מאז הכרזתה החד-צדדית של פרישטינה בעצמאותה. מאחד, כפי שאמרת, אנחנו מדברים על תקדים מסוכן למדינת ישראל, על הצעדים כאלה על ידי רשות הפלסטינית למשל. מאידך, מערכת יחסים בין העם היהודי לעם הסרבי בתקופות רבות של היסטוריה היו מאוד מיוחדים. דוד אלבאל, הסרן בצבא של סרביה, היה זה שהביא לתמיכה בכתוב הראשונה בעולם בהצהרת בלפור. מדהים. אני חייבת להגיד לך יותר מזה, לא רק סרביה, אני ביקרתי פעמיים בקוסובו וגם ראיינתי את נשיא קוסובו, ולאורך השנים אתה רואה את הנשיא מצייץ בטוויטר, היה פיגוע בישראל, היה פיגוע בסרונה, נשיא קוסובו, מדינה מוסלמית, כותב, אני עומד לצד ישראל. מדהים. הוא אומר שהוא מכריז בחיזבאללה כארגון טרור, כלומר, ככל הנראה מדובר במדינה המוסלמית הראשונה שתקים נציגות בירושלים. זה מטורף. מבחינה סרבית, מה שחשוב, פרגמטיות. כלומר, אנחנו מצפים לזינוק נוסף במערכת יחסים בין ישראל לסרביה,
אנחנו עדים לארבע שנים מעולות, בעצם עד לכמובן פנדמיה COVID-19, לשיפור בהיקפים וגוון של סחר בין המדינות, שיתוף פעולה כלכלי מעבר לכך, מדעי, תרבותי, ספורטיבי. מצד שני, כמובן שמנסים גם לעודד את שיתוף פעולה אזורי, ולכך בעצם ליישם... זה אגב אומר שסרביה, הסכם הנורמליזציה בין סרביה לקוסובו, אומר שסרביה מכירה בקוסובו כמדינה או עדיין לא? ממש לא. ההסכם הזה הוא הסכם לנרמול יחסים הכלכליים. וכפי שאמרתי קודם לכן, אני מבקש לציין שהוא לא נחתם אל מול רשויות מפרישטינה, אלא מול ארצות הברית של אמריקה. במילים אחרות, אנחנו מדברים על תהליך. האינטרס הסרבי הוא לשדרג מערכת יחסים עם ישראל, לשמר אותו, וזאת הזדמנות שלי, כקונסול כבוד של רפובליקה של סרביה, לבקש ולפנות לממשלת ישראל להפגין רגישות הנדרשת כלפי סרביה, הידידה המוכחת לאורך עשורים. אוקיי. אלכסנדר ניקוליץ', קונסול הכבוד של סרביה בישראל, תודה רבה לך שהגעת. תודה לכם. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה כאן עם סטנדאפיסטית שהחליטה לקחת את הסטנדאפ ולהפוך אותו לסוג של מחאה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. טוב, חזרנו, אנחנו שמח פה, בהבימה, כן, כמו תמיד. באנו לעשות שמח, תמיד. אבל מקצועית. מה שמתחיל זה שכאילו באים, יש תמיד את האלה שמטרילים את ערוץ 20, ושנינו כן. תל אביבים, ושנינו גרים כאן, ואתם מה, אתם מגרשים אותנו מהעיר שלנו, מה קורה? בואו לשכונה כבר, אם זה לא העיר שלכם, כן. אנחנו נשאר פה כולנו ולא נלך. כולנו קיבוץ גלויות. כולנו קיבוץ גלויות. לגמרי. ועכשיו מצטרפת אלינו מרינה אקילוב, סטנדאפיסטית. שלום וערב טוב. אלן, אלן. ואת כאן במין איזה חיבור מיוחד, משונה, של סטנדאפיסטים שמפגינים נגד הממשלה ועושים בעצם ממש לא רחוק מכאן בכיכר רבין איזושהי הפגנת צחוק נקרא לה. תסביר לנו מה זה אומר. אנחנו קיבלנו, אני מדבר בשם עצמי, קיבלתי פנייה להופיע, זה לא משנה לי מה, זה לא משנה לי איפה, אנחנו פשוט, אני הולכת להופיע. כן, אתם יודעים, כולנו באווירת הפגנה כרגע, זה כבר נגד הכל, זה לא רק נגד הממשלה. מה זה נגד הכל? מה זה אומר? הכל והכל, לא משנה מה אתה מבין להפגין. אני כאילו מפגינה על הפנס הזה שהוא לא, את מראה את הצד החיובי שלי, כאילו בואי, זה לא, הכל באווירת הפגנה כזאת, אבל באמת מה שחשוב זה לצחוק ולהצחיק, לי זה חשוב, אני בכל זאת סטנדאפיסטית, זאת העבודה שלי. תראה, אני רעבה להופעות, אני רעבה לעבודה. אתם לא מצליחים לעשות הופעות עכשיו בקפסולה? כרגע אני סתם רעבה, דרך אגב, בגלל שאין לי כסף כבר חצי שנה. לא, אני לא יודעת, שוב, אני אדבר בשם עצמי בעיקר. יש הופעות, אבל זה ממש הופעות פירורים. מעט מאוד. הרבה אנשים מפחדים להתקהל באמת, וגם, את יודעת, אי אפשר להופיע לגמרי. אז כרגע מבחינתי זאת עוד הופעה. וזה מה שחשוב, כמובן, גם להגיד הרבה דברים שעל הלב, אבל... אז איך בכל זאת כן מוצאים את הדרכים היצירתיות בתקופה הזו, הופעות בקפסולות? תראי, קודם כל באמת גם אי אפשר שלא לדבר על המצב, כן? ובאמת הכל נורא נורא בחוץ והכל נורא זה, וחשבתי על זה שאני נגיד, אני מספרת על זה שאני בוחרית, נולדתי בארץ, אבל אני בוחרית, וגדלתי בבית ימני, וההורים שלי תתפלאי, אבל הם שייכים למחנה רק לא ביבי, רק לא ביבי השם במצב. זה המחנה שאני מדברת עליו, שלא משנה מה, הוא אף פעם לא אשם, אתם יודעים, אז מנסים לדבר על כל הדברים האלה. זהו, זה בעיקר, מנסים איכשהו כן להתארגן עם קפסולות, להרחיק אנשים, זה קשה. אז אבל... הבדיחות שלך הולכות להיות ממש עכשיו על זה, על גם, המשפחה כן, ועל המחנות? כן, כן, גם על זה, לגמרי, לגמרי, סביב הדבר הזה, גם בכלל, את יודעת, אנחנו, אנשים אומרים לי, טוב, לפחות את בחלט, אני בלט. ללא תשלום, זה כאילו כרגע המצב. בלעת, ללא תשלום. כן, טוב, רק בלעת. כי אני עצמאית. יאמר לזכותכם שלפחות אתם יכולים לצחוק על זה, ולייצר חייבים. איזשהו חיבור בעם. לגמרי. מרינה אקילוב, ונשחרר אותך לאירוע, תודה רבה לך. תבואו לכיכר רבין, בואו לצחוק. תודה רבה. ונאחל לכם לחזור במהרה, שנצא מהמגפה ונחזור במהרה לבוא להופעות ולצחוק, תודה.
עכשיו, אנחנו רגע לפני סוף השבוע, רגע לפני שבת, שבת לפני ראש השנה. שבת מיוחדת ומרגשת. מי יודע גם איך נבלה את ראש השנה, אם יהיה סגר, לא יהיה סגר, כנראה שנגלה בקרוב. זה אולי הזדמנות אחרונה לזמן הקרוב ללכת לבית כנסת, כמו שצריך, או ככל שניתן. כן, וסליחות, ותקופה מרגשת ורוחנית מאוד. ומצטרף אלינו עכשיו הרב עדי אלפנט, שליח חב"ד לסטודנטים צעירים במרכז תל אביב. נכון, שלום וברכה, מה נשמע? בסדר גמור, אנחנו ככה ממש לקראת ראש השנה. ואמרנו, נביא אותך שתפיח בנו קצת רוח, קצת דברים, קצת מה חשוב. כולם צריכים. תקופה כל כך חשובה שבה, מה שנקרא, נזרעות ההחלטות לכל השנה. נכון, נכון. כן, עכשיו זה באמת, אנחנו נמצאים ממש קרובים לראש השנה, ובאמת מוסבר שהיופי של ראש השנה, זה לא שזה סתם עוד יום רגיל, זה חג כזה שאוכלים קצת טפור בדבש, אלא בעצם מה שקורה ביום הזה, הקדוש ברוך הוא עושה ריסט, הוא עושה התחול לכל הבריאה. כמו שלוקחים את הטלפון לפעמים. קונטרול אל דליט. ותשמע, הטלפון, משהו לא בסדר, המחשב, צריך לקחת אותו ולהתחיל אותו. אז ככה כל שנה הקדוש ברוך הוא עושה ריסט לכל הבריאה. רק אנחנו צריכים להיות מוכנים ליום הזה, צריך לעשות טיפה, גם כן התחדשות פנימית. מה, איך עושים את זה? ספר לנו. אז קודם כל, מגיעה השבת הזאת הקרובה, זה פרשת ניצבים, וכתוב שהפרשה הזאת עניינה, כתוב, היא מתחילה בניצבים אתם כולכם היום, לפני השם אלוקיכם, מראשיכם שבטיכם, מהכי גדולים, עד לחוטב של העצים ושואב המים. כשמה שמעניין זה דווקא המילה היום בפסוק יפה, הזה. יפה, נכון. המילה היום היא מילה מוזרה, היא לא מורה לדעות פסוק לכאורה. צריך להיות, אתם ניצבים תמיד, אתם ניצבים לעד. מה זה היום? היום מרמז על ראש השנה. כי כל מקום שכתוב היום, כתוב היום מרת עולם, שהיום אתה עשית את העולם. אותו דבר בעצם בראש השנה קורה המצב הזה שהשם בורא את העולם מחדש לגמרי. אז הפרשה הזאת היא לפני ראש השנה, היא אומרת לנו, תשמעו, אתם ניצבים היום, אתם רוצים להיות ניצבים, לעמוד בראש השנה ולהצליח, צריך להיות כולכם. כאשר כולנו מאוחדים, מהאנשים הכי גדולים, ועד האנשים הכי פשוטים, שאנחנו עומדים ביחד במשפט, אז הקדוש ברוך אומר, תשמע, הנה הבנים שלי מאוחדים, הם ביחד, תחליק להם הכל, תן להם שנה טובה. תשמע, זה גם כל כך חשוב בתקופה הזו, שכולנו מפולגים, וכל אחד נגד השני. בייחוד הנושא של יחד, בייחוד הנושא של יחד, שכולנו, כמו שאתה אמרת, עושים ריסטארט משותף כחברה, זאת הזדמנות, ראש השנה זאת הזדמנות, שכולנו נהיה יחד, יש פה כל כך הרבה פלגנות, וכעסים, והרבה מאוד אימותים, והיום הזה הוא הזדמנות, הזדמנות לעשות באמת משהו שהוא כולם ביחד, בלי נישות, כולן במקום אחד. כן. זה נכון, אבל חשוב לציין שדברים בחיים לא קורים ביום אחד. אדם רוצה לעשות כושר, הוא לא אומר, תשמע, אני עכשיו הולך לחדר כושר ביום הראשון של השנה, וזהו, לא. כדי לבוא לחדר כושר כמו שצריך, סרגל מאמצים. צריך סרגל מאמצים, יפה מאוד. ולכן כתוב מהאריז"ל ש-12 הימים האחרונים של השנה, הם בעצם מתקנים רטרואקטיבית את כל ה-12 חודשים האחרונים. וואו, מעניין. אז בעצם ב-12 ימים הקרובים, שהתחילו בעצם מחי באלול, עד א' בתשרי, כל יום מתקן חודש שלם. ולכן, עכשיו צריך להתאמן על אהבת ישראל. עכשיו צריך להוסיף באחדות, והאחדות מתחילה איך? שמחזיקים ראש. מה הכוונה מחזיקים ראש? שמסתכלים על כל אחד ועל כל אחד מסביבנו, ואנחנו מבינים שיש לנו משותף איתו ואיתה. גם האנשים שצועקים עלינו עם המגפון. גם אלה שצועקים עם המגפון, יותר מזה, הם כרק קיבלו צ'קים ממישהו כדי לצעוק עלינו. הכל בסדר, לא צריך להתרגש. לראות את הפנימיות של השני, ואתה אוהב אותו, אתה מכבד אותו, וברגע שאתה מסוגל לראות את השני, את הפנימיות שלו ולכבד אותו, הוא קולט אותך. זאת אומרת, אהבה לא מתחילה בזה שאתה דורש מהשני, אתה תאהב אותי. אלא אנחנו צריכים להראות שאנחנו אוהבים את השני, ושאנחנו מכבדים אותו, לא משנה אם הוא שחור, לבן, גבוה, נמוך. מה, אשכנזי מרוקאי עם חליפה או בלי חליפה. אנחנו כולם כאן, אנחנו עם אחד, אנחנו על אותה אדמה, והכל מתחיל בראש. אני אספר לך משל, לא משל, אבל אומרים שמישהו פעם שאל את רבי מלובביץ' שמה יותר חשוב, לאהוב את השם או לאהוב את עם ישראל? והרבי מלובביץ' ענה, יותר חשוב לאהוב את עם ישראל, כי כשאתה אוהב את עם ישראל, אתה גם אוהב את השם. וכמה זה חשוב בתקופה הזו. יפה, וזה לא רק שחשוב, זה ממש קריטי. למה? קריטי. כי ברגע שבשבת הזאת אנחנו מאוחדים ואנחנו מבינים את הזיכרון הזה, שרק שנייה אנחנו ניצבים זוכים בדים, שאנחנו כולנו ביחד, אז אנחנו ממש מבינים את המשמעות של זה. ויותר מזה, הרבי באמת מסביר, כמו שאת אומרת יפה, שברגע שאנחנו מבינים שאנחנו בעצם כמו גוף אחד, מה זה גוף אחד? הראש הוא גבוה, אבל הוא צריך את הרגליים כדי להתקדם. והרגליים צריכות הראש,
אז באמת אנחנו מבינים שכל אחד משלים את החבר שלו. וגם כשכולנו באיזשהו מקום ניצוצות של אותה נשמה שמתחברת. ושלכל אחד, גם לראש, גם לברכיים, גם ללב, לכל אחד יש תפקיד. לא הכל אותו דבר, כל אחד יש לו תפקיד, כל אחד יש תפקיד בהצגה הזאת שכולנו ניצבים. בדיוק, בדיוק. וצריך להבין את זה, צריך להכיר בשונות של אנשים, צריך לכבד את זה, צריך להעריך את זה. ובעיקר... כשעל זה, אגב, הרבי נחמן, אני פה חזקה ב... ממש בטעיות. הרבי נחמן אמר על זה, אגב, אל תסתכל על מחוזות של אנשים אחרים, כי לכל אחד יש את הדרך שלו ואת המסלול שלו, והדרך של האדם האחד היא לא הדרך שלך, ולכן אין צורך להסתכל, לקנא, להשוות, אין בזה בכלל מקום. ובפרט, כמו שהרב אמר פה, שביום הזה, בכלל, זאת הזדמנות להבין שכולנו שווים, שכולנו, לא חשוב מה מעלותיו, ומה מעמדו, ומה מצבו הכלכלי, כולנו ניצבים ביחד ביום הזה, וצריך לקחת את זה איתנו בעיניי לכל השנה, לכל השנה, לא רק לבית הכנסת בסרטים בתשובה. ואתה רב מדי פעם מעביר פה שיעורים, נכון? מדי פעם, זה ממש יותר ממדי פעם, זה ממש כל יום ראשון ורביעי. כל יום ראשון ורביעי, ממש כאן בהבימה. בהבימה, ממש פה אנחנו על הבריכה יושבים, מלא חבר'ה מכל הסוגים, ולומדים ביחד, שמים כיסאות, יש אוכל, יש שתייה, ומדברים בדיוק על מה שדיברנו עכשיו, זה בדיוק מה שלמדנו, שהאחדות שלנו, שאנחנו כל הזמן עסוקים בלהיות מאוחדים, אז עצם זה שאתה משתדל, זה דבר שהוא לא רק יהיה בראש השנה, אם אתה מחזיק ראש בראש השנה, אתה לוקח את זה לכל השנה, כי כמו שנראה הראש, אחריו הולך כל הגוף. יפה מאוד, כל כך חשוב, עם המילים היפות האלה, אנחנו נמשיך הלאה, הרב ידי אלפנט, תודה רבה. תודה רבה לכם, שנה כולם, גם לכם שנה טובה. על כל מה שחב"ד עושים בתל אביב ובכלל. ברוך השם, ושכל מה שעושים, כל היהודים שעושים דברים טובים, נגיד לכולם בעזרת השם שיהיה כתיבה, וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה, ונשמח שתבואו כולם, חבר'ה, לתפילות ראש השנה, ולשמוע שופר שמשפר את כל השנה. חשוב מאוד. שנה טובה לכולם. תודה רבה. תודה רבה לך, תודה. ותודה גם לך, נדב שטראוכלר, תענו כמו תמיד. כיף אדיר, כיף אדיר. כיף אדיר, תודה רבה. ותודה רבה גם לכם שצפיתם, ואנחנו עוברים עכשיו אלייך, שרה בק, אל המהדורה המרכזית, שרה. תודה, תזמינו אותי פעם הבאה לחברותה שם בכיכר, נראה מעניין.